השידור היומי ה-22 במאי 2011, יום ראשון של השבוע, שעת צהריים בחוף קבר השייח אשקלון, כאן צלם ים עם התחזית. את השבוע הזה התחלנו עם מזג אוויר בהיר וחם, מהירות הרוח 14 קשרים צפון מערבית, בים גלי רוח נמוכים מאוד עם כיוון זרימה צפון מערבי, ותנאי הגלישה עם בכלל סופר גבוליים. גם מחר ולמשך כל השבוע ישררו תנאים זהים, רוח צפון מערבית בממוצע של 14 קשרים, הים יהיה נמוך מאוד עד שטוח. אז אם כך, בימים הקרובים ועד לסוף השבוע, עלייה הדרגתית בטמפרטורות, יעשה חם ושרבי. טמפרטורת המים 22 מעלות, בהחלט תנאים טובים ללכת לשחק מתקות. המשך יום טוב לכולם, להתראות.